אופק חדש, המייבאת מוצרי בריאות לארץ, מביאה את המכשיר הזה, זהו בלנדר הוויטמיקס, מהחזקים יותר שיש בעולם, ובמקרה קולגה של הקוקו ההוא שתוכן כל מיני מוצרי חשמל. ייחודו של המכשיר בעוצמתו האדירה, כך הוא יהפוך גלעיני אבוקדו קשים לאבקה תוך שניות. גם אורז יהפוך לקמח, מצוין לאלו הרגישים לגלוטן. אם תכניסו את כל המרכיבים הנכונים, תקבלו אינסטנט סורבה טעים ביותר, והיעלום שבכתר הוא הדגמה כיצד ניתן להכין מרק ירקות הכי טבעי וידידותי שיש. מהחיכוך הוא גם חם, מה שאומר שלא היינו צריכים לבשל אותו. אני אמזוג אותו לכוס, אבל בדרך אני אספר לכם שאף על פי שהוויטמיקס הזה הוא באמת נפלא, הוא גם יקצץ לכם טוב טוב את הארנק, 3,050 שקלים, אבל למי שמכין הרבה מאכלים, מסעדות או מי שאוהב לבשל, אומרים שזה מוצר שעושה את העבודה כמו שצריך, לאורך זמן. וואי, טעים.